הבחור עוד מעט יגיע. אנו חייבים לדבר עם הילדה. אבקש ממך לא להתערב. דע לך, אני לא מוכנה לקנות חתול בשר. טוב, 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 שמעתי את זה. אם היא לא תסכים, אני לא אכריח אותה, טוב?
אנחנו נראה את הבחור בביתו של קלמן השטחן. למה דווקא שם? שהוא באמת חס וחלילה. כפי שמכנים אותו בעלי הכינר, אז נתפטר ממנו בחשאי. כי איש לא ידע על כך. את מסכימה? לזה אני ודאי מסכימה. יקירתי אהובה נפשי, הלכתי לביתו של השטחן ויביא אותי לביתכם. השתדלי לעזור לי לצחק את הפמילמל הזה. אמא, הוא הגיע, הוא פה. מי? הבחור שבחרתם בשבילי. זה לא ייתכן. כן, הוא פה. והנה, הנה, לבשתי את בגדי השבת שלי הולך לדם. מה קורה פה לכל הרוחות? קרמלה, רוצה לי על הכף. את יודעת שרק את טובתך אני מבקש. מה היית אומרת? לא היית מספרת לי. בסדר גמור, אבא. אני בטוחה שמצאת מי שמיוחד במינו. מה קרה שוב פעם מפוטרת? קוני למר ואריק לא הגיעו. הגיעו אותם מהר? רק עכשיו נקרא לו, ובעיקר מקבלת אותי במקס הזה, מה את רוצה? מגיע לי רק משיקה.